אני הבנתי שמה שאני עושה זה לברוח. אוקיי, אני הבנתי שאני אוכלת, ושזה בעצם הדרך שלי להתמודד, ובאותה נשימה לא הצלחתי לעשות משהו אחר, כאילו הרגשתי שיש איזו דמות אחרת שמשתלטת עליי, כשאני רגע לפני ההחלטה, האם לעצור במאפייה ולקנות את השקית מאפים, או לעצור בסופר ולקנות את החבילת קריות, יש, כאילו נכנס בי איזה שד, עד הרגע שנגמר הביס האחרון. כלומר, זה היה יכול להיות, אני חוזרת הביתה מאימון, זה קלאסי אגב, חוזרת הביתה מאימון, כאילו עשיתי את הדבר הטוב הזה בשבילי, ואז אני מרגישה איזה משהו כאילו לא נעים, לא נוח, אני אפילו לא מודעת בהכרח לזה שאני מרגישה משהו לא נעים ולא נוח, ואני הולכת, עוצרת במאפייה, ומפוצצת את השקית בקורסונים, ואני לא מחכה, אני כאילו קשה לי לחכות לשלב של להגיע לשקילה, כדי לשלם על זה, אבל אני מבינה שאני חייבת לחכות, כי כאילו מישהו מסתכל עליי, אבל בשנייה ששילמתי אני יוצאת, כבר בדרך לאוטו אני מספיקה לחסל איזה 2 קורסונים, יושבת באוטו, אני אפילו לא מסוגלת להתחיל להניע עד שאני לא אוכלת עוד איזה קורסון או 2. איך טעים שלך? היה לי טעים בביס הראשון, וזהו. אני מסיימת את הביס האחרון, ואז כאילו ברגע אני מבינה מה עשיתי. ברגע אני כזה פאק, סיימתי עכשיו 10 קורסונים ב5 דקות. פאק. ואז הנה חזרה המודעות. אבל זה לא הספיק. זה לא הספיק בשביל שזה לא יקרה שוב למחרת. אני חושבת שנגעת פה בנקודה הכי חשובה, כי כשמגיעות אליי לקוחות או שמגיעים, אומרים, אני לא מבין למה אין לי שליטה. כאילו, אני מבינה שמשהו לא בסדר. אני מבינה שצריך לעצור אחרי קורסון אחד, אבל באותו רגע אין שליטה. ונורא קל להגיד לסביבה, מה הבעיה? תעצרו אחרי ביס, 2. קחו נשימה. קחו נשימה, תצאו לעשות משהו שאתם אוהבים. שאני צוחקת, זה פשוט, כאילו זה נכון. הדברים האלה הם באמת פרקטיקות שיכולות לעזור, אבל א' לא תמיד, וב' כאילו, יש פה משהו הרבה יותר עמוק מזה, של להגיד למישהו שמתמודד עם הדבר הזה, כך נשימה, זה כמו, כאילו, כן, להגיד לתינוק, אבל תפסיק לבכות. כן. ברגע של התקף, יש ממש ניתוק מהסיטואציה, ניתוק מהכל, ולפעמים צריך להיות דווקא נוכח בסיטואציה, כי היא קיימת, והיא נמצאת, וגם באמת, כמו שאמרת, האוכל לא טעים. לא טעים לאכול עכשיו 2 חבילות נוטלה, זה לא טעים. אף אחד לא רוצה להיות במצב כזה. ולפעמים דווקא מתוך המקום של לרצות לעצור ולהיות כל כך כאילו מוחזקת, שם יש לנו את החוסר שליטה. זאת הנקודה, אנחנו מתנתקים, כאילו יש חלק בדניאלה, יש חלק ביעל, חלק בך, שלא מוכן לקבל את זה שאני אוכלת מתוך מקום רגשי. אני לא מוכנה לקבל את זה. אני מתנגדת לאכילה הרגשית, אני מתנגדת לזה שהאוכל הוא איזשהו כלי שעוזר לי להתווסת, להירגע, להתרגש, ואז אני חייבת להתנתק, כי איך אני יכולה ליהנות מכמה קורסונים, או מאיזה מאפה, או לא משנה, כל אחת והדבר שלה, אם אני לא מוכנה לקבל את החלק הזה בי. אני חושבת, כן, מנקודת מבטי האישית והמקצועית, הדבר הכי משמעותי, לגשת בכלל להתמודד עם הדבר הזה של אכילה רגשית, זה קודם כל להיות במסוגלות לקבל את זה שזה חלק מאיך שאני מכוותת כבן אדם להתמודד עם רגשות. לא רק לקבל, אני אגיד יותר מזה, להשתמש בזה. אני חושבת שאנחנו מאוד מסתכלים היום בחברה על אכילה רגשית כעל רעה חולה. נכון? אכילה רגשית זה דבר רע. כאילו יש הרבה כזה, איך ללמוד לשלוט באכילה הרגשית, לבסט את האכילה הרגשית. זה נכון שאנחנו לא רוצים שזה ישתלט, אבל אפילו רגע לפני כן בטרמינולוגיה, אני לא בטוחה שאכילה רגשית זה דבר רע, אני חושבת שאנחנו צריכים לאכול מתוך רגש. כן? ואם אני מוכנה לקבל את זה כחלק ממי שאני כבן אדם, שכשאני עצובה או כשאני מוצפת, האוכל עוזר לי. אז אני יכולה להיות נוכחת בזה שאני בוחרת עכשיו לאכול מתוך מקום רגשי, ואז אני לא חייבת להיות בניתוק הזה, ואני לא אגיע למצב שסיימתי את השקית ולא קלטתי שזה מה שעשיתי.